וואו, כמה זמן עבר עד שתתחיל מעריץ אלמוני. מעריצה? איפה מה? אנחנו צריכות לדבר. על מה? עלינו. וואו, אף פעם לא ניהלתי שיחת יחסינו לאן עם מישהי שאני בכלל לא מכירה. מה, את לא זוכרת אותי? לא, אני מצטערת. איך זה יכול להיות? את הרי היית... אני. ממי, למה את לוקחת? הנשמה שלך הייתה בתוכי, מה, את לא זוכרת? אוקיי. עכשיו אני מבינה. לא, אני לא יכולה לזכור אותך. ההמרה מוחקת כל גוף מהריח ברגע שהנשמה חוזרת לגוף המקורי, אבל... יודעת, אני בטוחה שעשית אחלה עבודה, ותודה על הכנסת אורחים, באמת. תודה. רגע, חכי, בבקשה. מאז הביקור שלך אצלי, אני מרגישה שמשהו חסר לי, שאני לא אותה ילדה שהייתי קודם. אני אחרת, אני לא שייכת, אני חופרת ואני ממהרת, אז... רגע, חכי, בבקשה. אני לא יכולה לדבר על זה עם אף אחד אחר. את עשית לי את זה, אז לפחות תקשיבי לי. אני מרגישה שאני שייכת אליכם, לכאן, והוא לא נותן לי להיכנס. מה, את רוצה להיות ערפדית? אני לא יודעת מה אני רוצה. תקשיבי, אני מצטערת אם זה בלבל אותך. אבל את יודעת, דברים קורים בחיים וצריך להמשיך הלאה. תבטיחי לי שתשימי את החוויה הזאת מאחורייך, טוב? תודה על הפרחים. ביי. מה קורה, אח שלו? וואי, אתה לא נראה טוב, אחי, קרה משהו? אחי, אל תיקח את זה אישית, אבל אני ממש מעדיף שלא יראו אותנו ביחד, סבבה? בטח בנות, אה? מה, נפרדת מזו? מה? מה, היא כאילו לבד עכשיו? הדרך פנויה? תגיד! מה, אני אמרתי את זה בקול רם? קצת. בוא, אני אלמד אותך איך עושים את זה. אתה חושב שאתה יותר טוב ממני? אני בטוח שאני יותר טוב ממך. על מה מתערבים? על כל מה שיש לי כאן? אני לא בטוח, אבל... Look and listen. Look and listen. Ja. מזל של מתחילים. Bonjour. Bonjour. מה זה? עזוב, זה של אלה. מה זאת אומרת של אלה? זאת בדיקת דם של אלה? כן, זו בדיקת דם של אלה, היא הרגישה לא טוב, והיא ביקשה שאני אעשה לה בדיקת דם. למה היא לא ביקשה מאמא שלה שתעשה לה? כי היא לא רצתה להדאיג אותה. יפה, מה הולך כאן? אני הבטחתי לה שאני לא אספר לך. הבטחת למי? אתה יודע מה, אתה צודק. אתה צודק. הבטחות צריך לקיים. אתה לא תספר לי כלום. אני פשוט אנחש. בסדר? אוקיי. זה לא של אלה, זה של קרוב של אלה. זה של גיא? זה של ליאור.
זה של אדם. B-I-N-G-O. גם אתה רוצה לשחק? אתה לא פוחד שישימו לב למשהו חשוד? לא. אני לא מפחד מכלום. ההסכם הזה מטופש לפי דעתי, והוא לא מעניין. ההסכם הזה מגן עלינו. באמת? בוא נראה שהוא מגן עליהם. ההסכם הזה נועד לביית אותנו, להפוך אותנו לחיות המחמד שלהם. הם זורקים לנו עצם ומצפים מאיתנו לחשקש בזנב ולהתהפך על הגב. אסור לנו לשתות דם, אסור לנו לחשוף שיניים, אסור לנו להצטעם בשום דבר. ולהם מותר הכל. אפילו לשכוח שאנחנו קיימים. אז אני לא מוכן לשחק את המשחק הזה. כן, בבקשה. ליאו. אותך לא ראינו כאן בזמן האחרון. משהו שאני יכול לעזור? יוליס לא חזר אלינו וחשבתי שאולי הוא כאן. אני מבין שג'מון שלח אותך לבדוק מה אני יודע? ג'מון לא שלח אותי. באתי על דעת עצמי. אני לא יודע איפה יוליס. אתה יכול לקרוא אותי אם אתה רוצה. אני מכבד אותך יותר מדי, בגלל זה אני שואל. אני לא רוצה לחשוב ככה, אבל אי אפשר להימנע מזה. הבחירה של אלה לחזור לבית הספר מסכנת את כולנו. אתם התעקשתם לגבות אותה. בלי הגיבוי שלכם היית עוברת למשכן. אני שומע תסכול, ליאו? אני לא מתוסכל ואני לא ממורמר. אני רק מנסה למנוע מכולם להגיע למסקנות מהר מדי. אז אל תגיע למסקנות האלה. יש עוד משהו שאני יכול לעזור או שסיימנו פה? היי, זוהר. היי. אני יודעת שכל הפגישות האחרונות שלנו לא היו להיט, בעיקר בגללך, אבל מה עוד פעם דבר עשיתם? לא עשינו כלום, נשבעת לך. אז? באתי לדבר איתך, בתור חברה. אוקיי. אז מישהו הזמין אותי לדייט, הוא די מוצא חן בעיניי. אבל רציתי לשאול אותך קודם איך זה עובד. ניקי, נראה לי שאת השיחות האלה את צריכה לעשות עם אמא שלך. מבינה בעניינים האלה יותר טוב ממני. את יוצאת עם אחד כזה. מרפד? אני לא יוצאת עם מרפד, אני יוצאת עם גיא. לא התכוונתי שזה יישמע כאילו אני חושבת שכל הערפדים הם אותו דבר או משהו. את יודעת, אין לי שום דבר נגדם. אני בעצמי הייתי. באמת, לפעמים אני רוצה להיות כמוהם. ובכל זאת, את יודעת, ערפד שאני לא מכירה, די נחמד. אבל אני חושבת שאני צריכה לסרב לו. אל תגידי את זה אפילו בצחוק. מה, שאני צריכה לסרב לו? שאת רוצה להיות כמוהם. למה לא? הם מוכשרים, הם יפים, הם מקובלים, הם לא מתים. הם לא מתים, אבל הם גם לא ממש חיים. ניקי, הם משועבדים לדם, הם פריקים של הטבע. איך את יכולה להגיד דבר כזה? כשחבר שלך הוא... גיא לא כזה. הוא לא כזה. פעם האחרונה שאני בדקתי, גיא כן היה כזה. חשבתי שהשלמתי עם זה כבר זוהר. יוליס? מה הולך כאן? אני לא יודע.
תמר! אני מצטערת.